טוב, היום נלמד איך להחליף מסך למחשב נייד של לנובו T430. זה המחשב. אז קודם כל מפרקים את הפלסטיקה. איך מפרקים אותה בלי לשבור? מחפשים את המקומות הרכים יותר, שזה נפתח בקלות, בדרך כלל זה הצדדים או מלמעלה. אומרים שזה כבר חלק ממנו טיפה פתוח. מושכים בזהירות. צריך לעשות תנועה של שמאלה ימינה כדי לפתוח את זה בלי לשבור אותו בצורה עדינה. עובד עם קנקים. בזהירות עושים את זה. זהו, ברגע שהורדנו את המסגרת זה כבר הרבה יותר קל. אפשר לראות שיש כאן בורג שנפל כבר, או שהחליפו פעם כאן מסך, או שהמסך הזה בורג שלו השתחרר מאיזה מכה. הנה הבורג. ועכשיו אנחנו עוברים לשלב ההחלפה של המסך. אנחנו ניקח מברג מתאים ונחליף אותו. יש 4 ברגים בדגם הזה. יש מסכים שזה הולך עם הדבקה של דבק דו צדדי. כאן הבורג כבר נפל, אז אני לא צריך לנגוע בו. ואחרי שהצאנו את 4 הברגים, המסך נשלף. יש לנו למטה כאן קונקטור שנמצא באזור הזה עם מדבקה קטנה. מוציאים את הדבק קודם כל, שתופס את הקונקטור שהוא לא ייפתח. הנה, אחרי שצאנו את הדבק, אז זה נמשך. יש כאלה שעובדים עם קליפס, כל דגם והעניינים שלו. ואנחנו נביא המסך משוחרר, נביא את המסך החדש. טוב, אז הבאתי את המסך החדש. הנה הוא כאן. מה שאנחנו עושים, כמו מקודם, קודם כל מחזירים את הקונקטור למקום. מוודאים שהוא נכנס עד הסוף, אחרת המסך לא יעבוד. מחזירים את המדבקה. בגלל שהמדבקה היא לא כל כך חזקה, כדאי להוסיף עוד קצת דבק. אחר, נתפוס את זה יותר טוב. אני אשתמש בדבק כזה, דבק דו צדדי. אשתמש רק בצד אחד כמובן, לא צריך את הצד השני. או יש את זה שאפילו קצת יותר רבה ויותר חזק, אז אני אשתמש בו. זה גם דבק דו צדדי. ניקח חתיכה, נגזור ונשים את זה על הדבק הקודם, ככה בצורה כזאת. נשפוס אותו. אחר כך נחזיר את זה למקום. נשים לב שליד כל בורג יש גם מין פלוס כזה שחור, שזה נכנס לתוך הפלוס. יופי. בפנים נחזיר את הברגים בחזרה. אחד. שתיים. שלוש. זה הרביעי, סגור אותו. יופי, אפשר לבדוק שהמסך עובד לפני שסוגרים את הפלסטיקה בחזרה. נדליק, נראה מה מצבנו, עכשיו נדלק או לא.
לא נדלק, מישהו צריך קצת זמן או שאין צוללה. בואו נראה, שוב פעם, כנראה שאין צוללה, הוא עושה כמה אורות ונכבה מיד. לא, נראה איזו תגובה. מסך. טוב, נשים מטען, נראה מה קורה. אוקיי, אז יש לי כאן מטען אוניברסלי, אני אשים לו את הראש המתאים של הלנובו, נכוון אותו ל-20 וולט. בדרך כלל מחשבים זה 19 וולט או 19 וחצי. לנובו, המתח שלהם הוא 20, ונבדוק עכשיו אם זה יעבוד. כן, המסך נדלק, מעולה, נחזיר את הפלסטיקה רק, כמו שהייתה, וסיימנו את העבודה. קודם כל נכניס את הקליפסים האלו, ונתחיל לסגור לאט לאט, זה שלב שצריך לעשות אותו ממש בעדינות, כדי לא לשבור את המסך. אני גם נוריד את הדבק הזה, למה אחר כך עם הפלסטיק יותר קשה. זה לא דבק, זה מגן על המסך מסריטות. יפה, להתראות. טוב, המחשב הזה קצת שבור כאן, כפי שאפשר לראות, אז הוא לא נסגר עד הסוף, אבל בסדר, ככה שהרוב נסגר כאן. בודקים שזה לא משתחרר, שאין קליפסים שפתוחים, כל קליפסים בפנים, מסתכלים מסביב, כאן זה לדוגמה לא היה סגור, אז הנה הדקתי אותו עכשיו שוב פעם שיסגר, אני בודק, גם כאן טיפה לא סגור. כאן הצד הזה סגור לגמרי, הצד הזה נראה קצת משוחרר, נדק אותו יותר, נוודא שהכל נכנס כמו שצריך. הנה. טוב, זה הכל. שנכנס למצב שנקי סגרתי אותו. That's all.